עופר, אתה הכי גבוה, תספור כמה חבר'ה יש פה היום לרכיבה. חמישה, שבעה. תספור שישמעו. 11. איפה ג'ודי? היא אמרה שהיא באה ב8. איפה אתה? אתה פה, אני שמח. אנחנו ככה, הרעיון של הרכיבה היום זה אודי. כל הבעיות, כל הגבעים, כל הירידות אליו, הביצוע יהיה שלי. אודי, תביא. אכלתם אותה בקיצור. ומאיפה זה בא? אם זה אתה, אתמול ככה מהחום קור בערב, הרגשתי לא טוב עם הגוף, חבל על הזמן. למי מרימים טלפון אחרי שקופר הודיע שהוא לא בא? מרימים טלפון לבכות לאודי. אמרתי לו, אודי, מה קורה? אתה רוכב מחר? כן, אני רוכב מחר. אז בסדר, מה אתה רוצה לעשות? ככה וככה וככה וככה. היום הוא ראה אותי בבוקר יורד מהרכב, הוא אומר, אוי, למה באת? שים עליה, אתה לא יכול לחזור הביתה. מה קרה? יש לי רעיון טוב לביצוע של רכיבה. אנחנו נעשה פה את החלק המערבי, חצי סינגל לסוללים, ומשם אני אלך דרך מפתח הוואדי, בין זרזיר לסוללים לכיוון אילות. בוואדי, אתה מגיע לכיוון אילות, נחצה את הכביש הזה, כביש צומת המוביל, נצרת, נחצה לכיוון מעיינות ציפורי, שם נקיף את תל ציפורי ככה לכיוון מזרח פרקון, ונתחבר בסופו של דבר לכיוון סינגל אושעיה. נעשה חלק מסינגל אושעיה, אולי... הזמן רוצה אותך קרוב שחורה שלי אני ארוס עלייך ולא אכפת לי שישמע את זה הרחוב עכשיו אני יושב לבד בחדר כי את הלכת לקרוא בחדר השני כאילו כלום אני ממשיך לחלוט עלייך גנבת לי את הלב שחורה שלי שחורה שלי יפה שלי את האור שבחיי שחורה שלי רכה שלי הכוכב הכי זוהר בשמיים שחורה שלי אני אוהב אותך בלעדייך לא יכול בכלל לסחור שחורה שלי אני נושם אותך ולא אכפת לי שישמע את זה הרחוב עכשיו אני יושב לבד בחדר כי את הלכת לקרוא בחדר השני כאילו כלום אני ממשיך לחלוט עלייך גנבת לי את הלב שחורה שלי שחורה שלי יפה שלי את האור שבחיי שחורה שלי רכה שלי את הכוכב הכי זוהר בשמיים עכשיו אני יושב לבד בחדר כי את הלכת לישון בחדר השני כאילו כלום אני ממשיך לחלוט עלייך גנבת לי את הלב שחורה שלי שחורה שלי יפה שלי את האור שבחיי שחורה שלי רכה שלי אתה